הסיפור היומי, רב שלום משמח הלבבות. בעיירה ליד בריסק נפל פעם מחלוקת שהאנשים מהעיירה התחילו לרנן על השוחט שם שהוא עושה שלא כהלכה ושהוא לא מדקדק. רב חיים מבריסק אמר, שלח את האנשים שלו לבדוק את העניין. הוא גילה שהוא בסדר גמור והכל מה שהם רוצים, רב קוצים ריב ומחלוקת. אז הוא באמת הוציא הודעה שהכל בסדר והשוחט נשאר על כנו. אז המרננים הגיעו הרב מבריסק ואמרו לו, מה זה? למה הרב שומע רק צד אחר? למה הרב לא שומע את הצד שלנו? אז הוא אמר להם, להכשר של הבהמה, כן? לכל הדברים האלה, זה קשרויות מדברי סופרים. אבל מחלויקס זה מדברי תורה. ולדברי תורה, ודאי שאנחנו לא מתערבים, אלא מה עושים? לא נכנסים לזה. משאירים את זה על כנו, מה שהיה קודם, משאירים אותו דבר. לא נכנס לכזה דבר. יפה מאוד, שרקוח, רומם תרבנו, יום נפלא, יום נפלא לכולם.